שלום לכם, אני אריאל והיום אני אראה לכם איך בונים קשת במיינקראפט. השלב הראשון הוא לבחור צבעים לקשת. הצבעים של הקשת הם אדום, ורוד, ירוק, צהוב, כחול ותכלת. אנחנו נבנה את הקשת הזאתי. את זאתי זה אותו דבר. זה אותו דבר. גם את זאתי יש לי, אבל את זה אני לא יודע בדיוק להראות. אז אני אראה רק את זאתי. זאתי מתחילים ככה. אם אתם רוצים לעשות אותה באוויר, אז אתם עושים עמוד קודם כל, הכי חשוב. אם אתם רוצים לעשות את זה באוויר, את העמוד הכי חשוב שישאר כאן אחד באמצע, ולפרק פה, לפרק מתחתיו, והם עומדים באוויר, אל תדאגו, האבנים האלה יכולות לעמוד באוויר. אתה עולה למעלה, ומטה משטח. המשטח יכול להיות באיזה אורך שאתם רוצים, אבל לא ארוך מדי. הכי גדול שאתם יכולים זה 10. וליותר ענקיות אתם יכולים לעשות יותר מ10. מתחילים ככה. שמים בקצה אחד פה, ובקצה השני, אחרי זה שמים כאן בקצה השני, ואז ככה, ואז כאן, עד שיוצאת לכם צורה כזאתי משני הצדדים. אתם צריכים לקחת את זה ככה, לשבור כאן, ואז יוצא לכם מין מדרגות כאלה. את המדרגות האלה אתם ממשיכים עד שנוצרת לכם צורה כזאתי. שנייה. כזאתי. ואז זה פשוט מאוד, אתם נכנסים לבפנים אתם נכנסים פנימה כאילו כמו בית כאן, ובצבע השני שאתם רוצים אתם פשוט ממלאים כאן ככה רק פה, ואז בצבע השני שאתם רוצים, ואז בצבע השלישי שאתם רוצים, איזה שאתם רוצים, ואז בצבע האחרון, וזהו. ואם צבע שלכם איזשהו צבע חסר והוא לא טוב, אז אפשר לסדר את זה. עושים ככה ממשיכים את זה ככה, ואז ממשיכים כאן את השכבה השנייה.
חשוב מאוד שלא יהיה לכם פה שפיץ, שיהיה לכם רק 2, בגלל זה צריך לשים 10, כי אז אם אתם שמים 10 יוצא לכם בדיוק את הכמות המתאימה. וזהו, ככה עושים קשת במיינקראפט. נתראה בפרק הבא שלי. ביי ביי.